את פשוט חלומו של כל גבר, ואני גבר, ואת החלום שלי. אחרי עשרות ורדים, נשארו שלוש נשים, אבל יש רק את אשתי, טבעת אחת. את אשתי. ברביעי ובחמישי, דודו נפרד מחיי הרווקות. ירביעי חצי הגמר. אני סומכת עליך באלפי אחוזים שזה דביל עם מה שמגיע לי. מי תיפרד מדודו רגע לפני הסוף? ובחמישי הרגע הגדול מגיע. אני לא רואה את עצמי יום בחיים בלעדייך. מי תהיה האחת של דודו אהרון? תסכימי להיות האחת? הרווק, הגמר הגדול, ברביעי ובחמישי.